יוסף זריצקי הוא מהאמנים החשובים והמשפיעים בתולדות האומנות הישראלית, ודורות של אמנים התחנכו בהשראתו. מעוצרי האומנות הגדולים בישראל כגון מרדכי עומר, יונה פישר וגדעון אופרת, ועד האספנים המובילים כמו יוסי חכמי ועמי בראון, יש הגמוניה לגבי גדולתו וחשיבותו של זריצקי. זריצקי היה אמן של פעם בחיים, וכאשר הוא הקים את אופקים החדשים, הוא עשה לאומנות את מה שנטפליקס עשתה לטלוויזיה בכבלים. בין הווירטואוזיות האומנותית הכבירה שלו לאופי הקריזמטי, זריצקי שינה את אופי האומנות בישראל לעד, עד כדי התעמתות עם דוד בן גוריון וממשלת ישראל. למרות זאת, הוא זכה בפרס ישראל ועוד מספר פרסים חשובים באומנות הישראלית. ציורי יחיים של האמן הם ללא ספק הידועים והחשובים ביצירתו, ומספיק להקליד בגוגל את צמד המילים יוסף זריצקי ומיד האלגוריתם משלים את המילה יחיעם, עדות קטנה לחשיבות היצירה. ואם אנחנו מדברים על היצירה החשובה ביותר של אחד האמנים החשובים באמנות הישראלית, הרי שמדובר באחת מיצירות המופת החשובות של האמנות הישראלית. אחרי שנים של אמנות פיגורטיבית, זריצקי בעצם הוביל את הקו המודרניסטי והמופשט וסחף אחריו את כל אמני ישראל כמעט, את הממסד האומנותי ומובילי דעת הקהל. ההפשטה שלו בציורי יחיעם היא אמנם אנרגטית ומשוחררת, אך היא שמה במרכז את האדם הישראלי החדש, הקרוב לטבע ולאדמה. כך אנחנו רואים את הכחול שמבטא את השמיים והחום את האדמה. בתוך ההפשטה ניתן להבחין בצורות הגיאומטריות שמתארות את הקיבוץ והאדמות החקלאיות. עם הופעת הצורות הגיאומטריות כן אופיינית לציורי זריצקי, הציור הזה נדיר בהופעתן של מספר דמויות שמייצגות את המשפחה הישראלית שבנתה את הקיבוץ, עדות להתרשמות העמוקה שלו מהקשר המחודש בין האדם לטבע. כמו מנצח על כל התזמורת, אפילו ניתן לראות את דמותו של האמן, זריצקי עצמו, שמחזיק את הפלטה ומשקיף על ההתרחשות. הציור האיקוני הזה הוצג במוזיאון עין חרוד, במוזיאון תל אביב, במוזיאון ישראל ובמבחר חשוב של ספרי אומנות, ומהווה את לב ליבו של אוסף גבי ועמי בראון, אחד משני אוספי האומנות החשובים בישראל, לצד אוסף הפניקס.